אני שמח מאוד על ההזדמנות להיות כאן ולשאת דברים בכנס החשוב הזה. אומר כמה מילים לזכרו של האלוף טל. אני חושב שהוא היה אחד מבוני הכוח היבשתי של צה"ל, בעיקר הזרוע המשוריין, וגם יש לו חלק גדול מאוד, כפי שאמר השר משה ארנס, שר הביטחון לשעבר, על בניין הכוח הצבאי, בדגש על טנק המרכבה. הוא יחסר לכולנו. אני מודה לבועז על הדברים. שמעתי בקשב רב דבריו של השר משה ארנס, שזכיתי להיות פעמיים, הוא היה פעמיים שר הביטחון, זה צריך להדגיש. פעם שהייתי קצין יותר צעיר, ואחר כך כרמטכ"ל, אני חושב שהדברים שהוא אמר כאן בכל מה שקשור לטרור הם אכן נכונים, ואני ארשה לעצמי להוסיף כמה מילים מניסיוני. והדברים שאמר כאן האלוף במילואים עמוס גלעד, ששנים זכיתי לעבוד איתו, ואני חושב שהערכותיו לא רק שהם הוסיפו משקל גדול מאוד למקבלי ההחלטות וליכולת של מקבלי ההחלטות במדינת ישראל בעבר ובהווה, יש לו גם את היכולת להציג בצורה מאוד מציאותית ונכונה את המציאות הביטחונית שבפניה מדינת ישראל מתמודדת מאז הקמתה. אני ברשותכם אדבר בעיקר על אתגרי הביטחון והאתגרים של המדיניות בחומש הקרוב, אבל לא אוכל שלא לומר כמה מילים בתחילת דבריי בנושא הטרור. 9 שנים לפיגועי 11 בספטמבר בארצות הברית, פיגועים שהרעידו את העולם, במיוחד את העולם המערבי, ויצרו חובה ומציאות של שיתוף פעולה גם מודיעיני וגם ביטחוני בכל מה שקשור בלחימה בטרור הגלובלי. אני חושב שאם יש דבר מה שארצות הברית של אמריקה וגם מדינות המערב ובכלל זה ישראל השכילו לעשות מאז, זה אותו שיתוף פעולה מודיעיני ומבצעי שכרוך בהיבטי הסיכול והמניעה של הטרור הגלובלי. ניסיונה של ישראל במלחמה כנגד הטרור הוא רב. לי יצא בשנות השירות הארוכות להיות שותף לחמש מלחמות לצערי, ואם הייתי צריך לנקוב במלחמה הקשה ביותר שהתמודדנו בה, בעיניי זו הייתה תקופה של טרור המתאבדים כנגד מדינת ישראל בשנים 2001-2005, גם בתפקידי כרמטכ"ל בזמן מבצע חומת מגן וגם כשר הביטחון. אני יכול לומר לכם שטרור המתאבדים הציב בפנינו אתגרים עצומים ביכולתנו להעניק ביטחון לאזרחי מדינת ישראל, וההחלטה לפעול במלוא העוצמה תוך ניצול של כל המשאבים שעומדים לרשותנו, כי זה היה טרור דמים של אנשים שלא מחפשים מדרכם חזרה הביתה ברצון שלהם לגרום נזק למדינת ישראל, הן בפן של הפגיעה באזרחים, אבל בעיקר כוונותיו של ערפאת היו להשיג את היעדים הלאומיים שלו, קרי מדינה פלסטינאית בגבולות 67, בירתה ירושלים, אותה זכות השיבה, בדרכים של טרור ואלימות. באה חומת מגן, ואז לאחר שעצרנו את טרור המתאבדים ביהודה ושומרון, מתוך שטחי יהודה ושומרון, בעיקר הערים הפלסטיניות, התעורר טרור המתאבדים מרצועת עזה, וגם שם הצלחנו במאמץ גדול מאוד שעיקרו כוון כנגד המנהיגות והתשתית של ארגון הטרור, בדגש על החמאס, לעצור גם את טרור המתאבדים מעזה. ואני חושב שזה אחד ההישגים הגדולים של מערכת הביטחון ושל כוחות הביטחון של מדינת ישראל במאבקנו כנגד הטרור. אינני יכול לומר שההרתעה היא הרתעה מוחלטת בכל מה שקשור ללחימה בטרור. הייתי אומר שההרתעה הזאת היא מוגבלת, שכן כל אימת שהיא מתקיימת היא אכן קיימת, אבל מהניסיון שלנו, ארגוני טרור מעצם טבעם, היעד שלהם לערער מערכות שלטון דרך הפגיעה באזרחים, להוביל
להשלטת אידיאולוגיה קיצונית עד כדי חדירה לתוך השלטון המקומי. ואת היעדים האלה צריך למנוע מארגוני הטרור בכל דרך אפשרית, וזה מחייב הרבה מאוד נחישות וגיוס משאבים גדולים מאוד. אתגרי הביטחון והמדיניות של מדינת ישראל לחומש הקרוב, אני מונה בראש ובראשונה את האיום הכפול מאיראן. אני יודע שדיברו על כך לפניי ואני אשתדל לקצר. בעיניי האיום האיראני שנשקף היום הוא אולי האיום הגדול ביותר שנשקף על ביטחונה של מדינת ישראל. האחד זה ההובלה של האיראנים את הציר הרדיקלי, בדגש על הרצון שלהם להמשיך ולהיאבק במאבק ההיסטורי הגדול שבין השיעה לסונה, ובמאבק הזה היום האיראנים מובילים את הציר הרדיקלי יחד עם סוריה, חיזבאללה והחמאס, ומעבר להתפשטות ודריסת הרגל באזורים כמו בלבנון ובעזה, האיראנים משגרים במרכאות ומרכזים היקף טילים גדול מאוד באזור שלנו על מנת להוות את האיום העיקרי, ואכן הוא איום מרכזי מאוד על מדינת ישראל, איום הטילים ארוכי הטווח. האיום הזה לא היה לפני 5 או 10 שנים, היום הוא נשקף בעיקר מחיזבאללה, סוריה וחמאס, מאותם שטחים שבהם הם נמצאים, וכמובן מאיראן. האיום השני הוא היכולת או הרצון של האיראנים להגיע ליכולת גרעינית. ואני מסכים כאן עם כל הדוברים שהאיום הזה מבחינתה של מדינת ישראל הוא איום קיומי. אין לנו את הפריבילגיה לתת לאיראנים, לא האמריקאים יכולים להרשות את הפריבילגיה הזאת, לא מדינות אירופה ובוודאי לא מדינות ערב המתונות, ובראש ובראשונה מדינת ישראל שנושא הביטחון הוא הנושא המרכזי מאז קיומה, מאז יום עצמאותה הראשון. וכאשר המנהיגות באיראן קוראת להשמדתה של מדינת ישראל וחותרת לנשק גרעיני, היא מתכוונת לכך. ואני מניח והייתי רוצה שזאת תהיה גם הנחת העבודה של כל מקבלי ההחלטות במדינת ישראל. בעיצוב המציאות של האיום האיראני שותפים כל המנהיגים האיראנים, והיום הדרך לעצור את האסטרטגיה שבה האיראנים מצליחים מאוד, של להרוויח זמן ולהתקדם באופן מאוד מאוד יציב, גם אם איטי לפעמים, לכיוון יכולת גרעינית, יש בפני העולם 4 ברירות. הראשונה היא הידברות עם האיראנים. ההידברות הזאת לא צלחה. הממשל הנוכחי בארצות הברית ניסה בתחילת דרכו של הנשיא אובמה בשיחות, ואכן זה לא צלח. האפשרות השנייה היא האפשרות של הסנקציות. האפשרויות האחרות, האפשרות של פעולה צבאית, היא הדרך האחרונה בהובלתה של ארצות הברית. וכל אלה שחושבים שניתן לבצע הכלה על איראן גרעינית, אני לפחות טוען שהדבר הזה הוא לא מציאותי, ואסור לנו לא להשתעשע במחשבה הזאת, וודאי וודאי לא לנסות אותה. לכן המשקל העיקרי בימים אלה צריך להיות על הסנקציות, והיכולת של אופציות אחרות צריכה להישמר, וההובלה של ארצות הברית בכל דרך, בין אם בסנקציות או בדרך אחרת, היא חיונית והכרחית לאפשרות של עצירת תוכנית הגרעין האיראנית. התחום הנוסף שהוא אתגר מאוד משמעותי למדינת ישראל הוא האיום הטילי שנשקף מכל האזור. דיברו על כך. אני חושב שמערכות ההגנה הם חלק מהאסטרטגיה הכוללת שמדינת ישראל צריכה לבחור לעצמה על מנת ליצור את המשוואה שבה אותן מדינות, אותן ישויות, יירתעו מלשגר טילים, כי טילים יש להם היום, ויותר מתמיד, בטווחים הרבה יותר ארוכים.
המערכות ההגנתיות וההתקדמות אליהם הם כיוון מאוד מאוד נכון, אבל אנחנו איננו יכולים להסתפק רק בזה. אנחנו חייבים ליצור גם יכולות נוספות על מנת למנוע את שיגורי הטילים למרכזי האוכלוסייה של מדינת ישראל, שכאמור זהו אתגר מאתגרי החומש הקרוב, והוא הלך והתעצם לאחרונה למרות מלחמת לבנון השנייה והפעולה ברצועת עזה עופרת יצוקה. אנחנו עדים להמשך התעצמות גם בימים אלה וחימוש ישיר של סוריה את לכיוון החיזבאללה ושל איראן בדמותם של טילים ארוכי טווח. התחום הרביעי בעיניי הוא התחום של הסכמי השלום, ואני טוען שזה אחד האתגרים הגדולים ביותר של מדינת ישראל לשנים הקרובות. איננו יכולים לעסוק בנושאי ביטחון, בנושאים של התמודדות מול טרור, בנושאים של התמודדות מול התחמשות בלתי קונבנציונלית והתחמשות טילית, מבלי שאנחנו ניגע גם בנושאים שקשורים לתווך המדיני. הם שזורים האחד בשני, יש להם קשר, והייתי רוצה ברשותכם לדבר על זה קצת יותר בהרחבה. בעיניי יש הזדמנות בעת הזאת, משעה שמנהיגות האזור, אני מניח, הגיע להבנה וגם לאמירות מאוד מאוד ברורות בסוגיה של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, הכיוון של שתי מדינות לאום לשני העמים. אם ההנחה הזאת מקובלת על כל הצדדים, שאלת השאלות היא כיצד אנחנו הופכים את הרצון להגיע ליעד הזה למשהו פרגמטי, משמעותי, פורץ דרך. האם נחזור על טעויות העבר ונאמר שעד אשר לא נסכם את כל הנושאים השנויים במחלוקת, אנחנו לא ניישם דבר? ואני טוען שכל מי שדבק ברעיון המסדר שאומר בואו נסכם את כל הנושאים בינינו לבין הפלסטינים, ואז נתחיל ליישם אותם, הסיכוי שנגיע ליכולת של היישום, ככל הנראה, ייקח עוד מספר רב של שנים. מאז אוסלו חלפו כמעט 20 שנה. ישנם קשיים בכל עת. בעת הזאת הקשיים בצד הפלסטיני נובעים מהעובדה שהמערכת הפוליטית השלטונית הפלסטינית מפוצלת. יש מערכת שלטונית אחת של הפתח באזורים ביהודה ושומרון ובגדה, ויש מערכת שלטונית נוספת של החמאס שהוא ארגון טרור ברצועת עזה. ואינני רואה נכון להיום, אני חושב שאין גם אחרים שרואים בתקופה הקרובה ובשנה ובשנים הקרובות אפשרות שהמערכת הזאת תתייצב כמערכת אחת עם כתובת אחת פלסטינאית. ונשאלת השאלה, האם יש לנו את הפריבילגיה לחכות ביודענו שהמערכות שציינתי קודם, אותו ציר רדיקלי מתכנן את הסיבוב הבא? האם עלינו להתקדם ולהשיג את שניתן תוך שמירה על הביטחון של מדינת ישראל? אני לפני כשנה כתבתי תוכנית שעיקרה הוא הסדר ביניים כצעד לקראת הסדר קבע. ואני טוען שהסדר הביניים הזה הוא ישים היום, אם נדע לבחור את הנושא שבו אנחנו הכי קרובים להסכמה עם הפלסטינאים. והנושא שבו אנחנו קרובים מאוד להסכמה עם הפלסטינאים הוא סוגיית הגבולות והסדרי הביטחון. ואני מאמין שאם נצליח לקבוע את הקווים המנחים להסדר מן הסוג הזה, שיבטיחו מצד אחד גבולות בני הגנה למדינת ישראל מבוססים על גושי ההתיישבות, על גושי ההתיישבות הגדולים כמו מעלה אדומים, גוש עציון, אפרת, יישובי מערב השומרון, אריאל,
ולפלסטינאים תהיה מדינה פלסטינאית בשלב הראשון על חלקים מהאזורים שבהם הם שולטים וחלקים נוספים של הגדה. באופן הזה, אם נדע לסכם את הגבולות והסדרי הביטחון תוך מתן עריבות שבהסדר הקבע שטחה של המדינה הפלסטינאית יהיה זהה לשטח של 67, לא בהכרח בגבולות 67, אפשר יהיה להגיע להסדר ביניים, יחד עם מעורבות כלכלית גדולה מאוד של ארצות הברית, מדינות אירופה, מדינות ערב המתונות, ובוודאי סיוע מצד ישראל, על מנת לייצב מציאות שלטונית ופריחה של כלכלה אזורית, ורצון להניע תהליך להגיע להסדר קבע כמהלך נוסף. כמובן שמתעוררות שאלות, השאלה המרכזית שעומדת על סדר היום שלנו בימים האלה, זה מה יקרה עם אותה הקפאה שעתידה להסתיים ב-26 בספטמבר, ועוד מספר ימים. ההקפאה הזאת בעיניי מלכתחילה הייתה טעות אסטרטגית של ישראל, מכיוון שלמדינת ישראל, לממשלת ישראל הנוכחית, לא הייתה תוכנית מדינית, ולממשלת ישראל הייתה תוכנית לפני כשנה, היא יכלה לומר, באזורים האלה אנחנו מוכנים להקפיא ביוזמתנו, כי זה חלק מהתוכנית או מהתהליך שאנחנו מתכננים, באזורים האחרים, ירושלים, גושי ההתיישבות, לא. שם אנחנו ממשיכים לבנות. ואני גם מעריך שבסופו של דבר, אם תימצא פשרה, זאת הפשרה הנכונה שצריך להשיג במסגרת הקווים המנחים להסכם ביניים, כבר ב-26 לספטמבר, לבוא ולומר בירושלים, בירת ישראל, ובגושים הגדולים שיקבעו את גבולה המזרחי של מדינת ישראל, ועליהם תחול הריבונות הישראלית בעתיד. מדינת ישראל חייבת להמשיך ולבנות ולחזק אותם, ובה בשעה באזורים האחרים, לא כולל מבני ציבור, באופן מידתי, ההקפאה יכולה להישאר, ובלבד שאנחנו נתניע את התהליך שלהערכתי ניתן להשיג אותו במועד יחסית קרוב. האלטרנטיבות האחרות שלנו הן קשות מאוד, ואני מאמין גדול שהתהליך הזה יכול ליצור מצב של אמון בין שני הצדדים, דבר שלא קיים היום, בעיקר בין המנהיגים, אבל לתת גם תחושה שבחלקים גדולים של הציבור בישראל היום היא לא קיימת, שלא ניתן להגיע להסכם עם הפלסטינאים. ואני טוען שאם נדע לעשות את זה מבלי לפגוע בביטחון של מדינת ישראל, ונעשה את זה צעד אחר צעד, יש לנו את הסיכוי והיכולת להגיע לכך. ויש כאלה שיאמרו לי, הפלסטינאים לא יקבלו את התוכנית הזאת. הפלסטינאים לא יקבלו אף תוכנית מבלי שיהיה גיבוי אמריקאי, והם לא יקבלו אף תוכנית שבה הם באופן פורמלי לא ישמעו שהמדינה הפלסטינאית היא בגבולות 67, בירתה ירושלים, יחד עם מה שהם קוראים זכות השיבה. ואני מניח שבסיוע גם של ארצות הברית, גם של מדינות אירופה, ובכוונה אמיתית של מדינת ישראל להוביל לתהליך של הסדר ביניים, יש סיכוי גדול מאוד להשיגו ולפרוץ את הדרך לתהליך שלום ולהסדר קבע, שייקח זמן. הנושא הנוסף שבעיניי הוא אתגר גדול מאוד לישראל, הוא המציאות של הלגיטימיות של הפעולה הישראלית, של המציאות הישראלית בעולם. חלק ממנה נגזר מחוסר ההובלה וחוסר היוזמה המדינית, עד כדי שכאשר אנחנו מגינים על אזרחי מדינת ישראל, יש דלגיטימציה לפעולות הלגיטימיות של ישראל בבואה להגן על אזרחיה. לא רק שאנחנו צריכים להסביר כל יום את הסיפור הישראלי ולחזור ולהדגיש את העובדה שאנחנו דוד,
ואויבינו נשארו גוליית. והיום המציאות תופחת על פנינו, ובכל מקום אנחנו מוצגים כגוליית, ואלה שקוראים להשמידנו כדוד. ואנחנו את זה חייבים לשנות, גם על ידי יוזמות ותהליכים מדיניים, וגם על ידי עמידה תקיפה מאוד על ביטחונה של מדינת ישראל תוך הסברת מהלכיה. אני היום חבר כנסת בתנועת קדימה. אני מאמין גדול מאוד שהאחדות במדינת ישראל היא אחד המנופים החזקים ביותר שיכולים להוליך לתהליכים מובילים גם בחברה הישראלית וגם בתהליכים המדיניים. ואני מאמין שאם התהליך המדיני לאחר השקתו בתחילת ספטמבר בוושינגטון אכן יקבל את התפנית הנכונה לקיום תהליך נכון ואמיץ מול הפלסטינאים תוך שמירה על ביטחונה של מדינת ישראל, והבסיס הוא הסכם ביניים, משהו מעשי פרגמטי שניתן להשיג אותו, אני מאמין שעל הרקע הזה נכון להגיע למציאות של אחדות על מנת להוביל תהליך מדיני נכון לעתידה של מדינת ישראל. אוסיף ואומר שהתהליך מול הפלסטינאים הוא תהליך הכרחי, הוא אולי בעדיפות עליונה, אבל לא פחות מכך חשוב לדבר עם הסורים. שיחות עם הסורים היו לפני כשנתיים, שנתיים וחצי. נכון, הם היו שיחות לא ישירות, אבל אם רוצים באיזשהו אופן, מעבר להרתעה שמדינות העולם יכולות ליצור על הציר הרדיקלי, ליצור מציאות שבמערכת הזאת של הציר הרדיקלי יקרה דבר מה חיובי, ואפשר להוציא את סוריה מתוך המערכת הזאת, האפשרות של פתיחת מסע ומתן עם הסורים היא הכרחית לצורך יצירת מנוף נוסף על ההידברות והמסע ומתן באזור שלנו, יחד עם החלשתו של הציר הרדיקלי והוצאתה של סוריה מתוך הציר הזה. יש ויכוחים עד כמה בשאר אל-אסד אכן נכון לתהליך מן הסוג הזה, עד כמה הוא מתנה את זה בתנאים מוקדמים, האם בכל דרך הוא יהיה מוכן למסע ומתן עקיף או ישיר. אני חושב שהשאלות הללו אלה שאלות שצריך לברר אותן, וכאתגר למדינת ישראל לתקופה הקרובה זהו בהחלט אתגר מאוד מאוד משמעותי גם לקבוע את תהליך המסע ומתן עם הסורים כאתגר ישראלי לרצון שלנו להוביל תהליכים ביוזמתנו, בהובלתנו, שכן גם בתחום הפלסטיני וגם אל מול הסורים. אם אנחנו לא נניח, בוודאי מול הפלסטינאים, תוכנית מדינית ריאלית, ייתכן מאוד שמישהו אחר יניח את הקווים המנחים, את ה-TOR, את ה-Terms of Reference, ויחייב אותנו בדרך כזאת או אחרת לממש אותה, ואינני בטוח שקווים מנחים מן הסוג הזה יעלו בקנה אחד עם האינטרסים הביטחוניים והלאומיים של מדינת ישראל. ולכן יפה שעה אחת קודם, ומול האתגרים העצומים שעומדים לפתחה של מדינת ישראל בחומש הקרוב, אני מסכים עם כל הדברים שנאמרו בתחומים של הביטחון והיכולת להתמודד מול הטרור, אבל הייתי מוסיף ואומר שאחד האתגרים שיש להם זיקה וקשר לכל התחום הביטחוני, לעתידה של מדינת ישראל, וליכולתנו להביא גם תקווה ובשורה של שלום עם כל מסכת הכישלונות והאכזבות שהיו לנו בעבר, אנחנו איננו יכולים לוותר על התקווה הזאת שביום מן הימים נוכל להגיע גם להסכם מול הפלסטינאים ובעתיד גם מול הסורים, וצריך להתחיל לעשות את זה כבר בעת הזאת על מנת שמדינת ישראל תוכל לצעוד לבטח בעוד שורה ארוכה מאוד של נושאים
שאין לנו כאן את הזמן לדבר עליהם, שהם קשורים בתחומי החינוך, בתחומי החברה, בתחומי הכלכלה, בתחומי התשתיות, ושלהם אנחנו צריכים הרבה מאוד משאבים, חלוקת קשב ורצון אז לקדם אותם למען עתידה של מדינת ישראל. תודה רבה לכם. תודה רבה לחבר הכנסת מופז. מאחר ואנחנו מאחרים בלוח הזמנים, אז אלא אם כן יש שאלה לקהל. כן, שאלה אחת, בבקשה, ומיד אחרי זה אנחנו נתחיל בקבלת הפנים בחוץ. השאלה שעולה היא, מה אחרי השיחות, אחרי ההסכם? תמיד יש איזושהי קונספציה שברגע שיעשו את הסכם הקבע, אז הכל יסתיים. ויש שאלה כאילו, זה איפשהו זה אשליה, מכיוון שכולנו יודעים שגם אחרי הסכם קבע או שאחרי שיחתם הסכם ביניים, הטרור לא יסתיים והאיומים על ישראל לא יסתיימו, והפלסטינאים, גם אם זה יהיה ל-10 שנים או ל-15 שנים, זה שוב יצוף ושוב יצא, כי אנחנו מלחמים פה על קיום תרבות, על מציאות אוקיי. של שטח גיאוגרפי. תודה רבה, הבנו, ומאחר ואני גם הסתכלתי עליך, אז ניקח עוד שאלה אחת ותענה כבר על שתי שאלות ביחד. בבקשה. תודה. אתה הזכרת איך אתה מתאר לעצמך את עניין השטחים, הגבולות, מה אמרת, גוש עציון וכו' וכו' וכו'. אתה יכול גם להגיד מה דעתך בקשר לבקעת הירדן וחוף אזור ים המלח מצד אחד, ירושלים, והזכרת את הסורים, אז מה בעניין גולן? תודה. אנחנו לא נוכל לפרט כאן היום את כל המחשבות בכל הנושאים. רציתי להדגיש את העניין הפלסטיני כי הוא באמת עומד על סדר יומנו, אבל אני אומר כמה משפטים בעניין. ראשית, מי שחושש מטרור ובגלל טרור, ואולי כדאי להבהיר את הנקודה הזאת, לא מוכן להגיע להסכמי שלום מחשש לטרור עתידי, אני חושב שטעות אסטרטגית בידיו. והשלום שלנו עם הפלסטינאים הוא הכרח, הוא יקרה יום אחד. השאלה כמה זמן נמתין ואיזה מחיר נשלם עד אשר נגיע אליו. האם ייתכן גם טרור אחרי הקמתה של מדינה פלסטינית, או אחרי הקמת, או אחרי השגת הסכמי שלום עם הפלסטינאים? זה סימן שאלה. לא הייתי בונה את האסטרטגיה של מדינת ישראל בהידברות עם שכנותיה, ובוודאי עם הפלסטינאים, על האפשרות שטרור ימשיך להגיע משטחי הרשות או מדינה פלסטינאית בעתיד, ומשום כך מדינת ישראל איננה יכולה להגיע להסכמי שלום. אני טוען שהסכמי שלום אמיתיים נחתמים כאשר יש תובנה והבנה מאוד מאוד מעמיקים באשר לסופיות הסכסוך. גם על ההסכם עם מצרים, הייתי אז קצין צעיר מאוד בצבא ההגנה לישראל, הייתי מפקד פלוגת הסיור של חטיבת הצנחנים במלחמת יום הכיפורים. גם לפני מלחמת יום הכיפורים היו כאלה שטענו שהיכולת שלנו להגיע להסכם, המנהיגות הישראלית, היכולת שלנו להגיע להסכם עם המצרים מוטלת בספק, כי הם לא יעמדו בהתחייבותם, ואי אפשר לוותר על חלקים כאלה או אחרים של סיני. והייתה אפשרות לדבר עם המצרים לפני מלחמת יום הכיפורים, רק מה, זה לא קרה. מדינת ישראל חוותה את אחד התקופות הקשות ביותר במלחמת יום הכיפורים, אבל הגיעה לניצחון מזהיר, ובסופו של דבר, אחרי הניצחון הזה, הושג הסכם שאני מאמין שאפשר להגיע אליו כמעט באותו מתווה ובאותם סעיפים לפני מלחמת יום הכיפורים. ואני שואל שאלה, האם אנחנו חייבים לחוות עוד סבבים נוספים וננצח בכולם? אני בטוח שננצח בכולם, אבל הניצחון הזה יש מחיר עד אשר נגיע להסכם עם הפלסטינאים. לגבי בקעת הירדן, אני חושב שבכל הסדר, בוודאי בהסדר ביניים, תתחייב נוכחות ישראלית ארוכת שנים,
יחד עם מחויבות הסכמית של יכולת להתמודד קודם כל ולפני הכל מול אפשרות של חזית מזרחית, שלערכתי היא עלולה לקרום אור וגידים עם יציאתם של כוחות האמריקאים מעיראק, ובנוסף לכך גם האיום שדרך הגבול הזה יוזרמו טילים ליהודה ושומרון, ומסכת האתרים או המקומות שמהם טילים עלולים להיות משוגרים לכיוון מדינת ישראל תכלול גם את האזורים של יהודה ושומרון. ובאשר לעניין הסורי, אני חושב שהמסע ומתן וסתפק בזה עם הסורים, גם אם הוא בלתי ישיר, עקיף, חייב להתחיל מבלי שיש תנאים מוקדמים. עבדכם הנאמן ישב מול הסורים ב-96 כראש אגף התכנון של צה"ל. אני הצגתי אז את מערכת הביטחון ואת צה"ל בניסיונות להגיע להסכמי שלום במסע ומתן מול הסורים. אז התביעה שלהם לאותו דיפוזיט, אותו פיקדון, הייתה חד משמעית, כולל בשיחות עצמן, כלומר השיחות בכלל היו מותנות בזה. אני חושב שהיום לעולם יש את היכולת להגיע לנוסחה שבה ההידברות הזאת היא לא מותנית בפיקדונות ולא בתנאים מוקדמים. וברגע שנשב, אפשר יהיה להגיע גם להסכמה מול הסורים ולסופיות סכסוך. ברור שמסע ומתן, לכל מסע ומתן, לכל הסכם שלום, יש מחיר, ואני לא מאלה שחושבים היום שניתן להחזיר את רמת הגולן, בוודאי לא במציאות שבה האיום האיראני הכפול, הנשקף לאזור שלנו, הוא האיום מספר אחד. תודה רבה לרב אלוף במילואים, חבר הכנסת מופז. תודה רבה. בכך אנחנו נועלים את המושב הזה.